כמה ימים ראיתי אמא עם שתי ילדות. אחת הייתה מטולטלת ואחת עם שיער חלק. אחת הלכה עם פזור ואחת הלכה עם אסוף לצמא. שמתי לב שלשתי הילדות גזרו את השיער ישר, ואני כל כך התבאסתי. זה אולי הטעות הכי גדולה בעולם. כשלי היה תספורת עם קו ישר, הייתי נראית עם פזור כמו משולש מהלך. אני הרגשתי מכוערת. היום אני לא מסוגלת לחשוב על לאסוף אותו, אולי רק בימים חמים ממש. אין דבר שיותר כיף כשהשיער שלך מתנופף ברוח ואת יכולה לשחק איתו. איך אפשר בעצם להגיע למצב הזה? אם תספורת ישרה מתאימה רק לחלק ואת צריכה לעדן את הצורה של המשולש, הפתרון הוא כמובן להסתפר מדורג בצורה שבעצם מחמיאה לך. ועם המסגרת הנכונה לפנים שלך, אצלי זה פוני בובה כזה, ואני רוצה שכדי שתצליחי להחליט איזה תספורת מתאימה לך, קודם תשאלי את עצמך מה מפריע לך, הנפח והכובד, או שאת דווקא כן אוהבת את הנפח ואת אוהבת שהוא גדול. אז במקרה הראשון שהשיער כבד לך, אני ממליצה תבחרי דווקא בדירוג עמוק וקיצוני. ככה תבטלי את בעיית הכובד ועדיין תוכלי להישאר עם אורך. במקרה שאת כן אוהבת את הנפח ואת אוהבת כמה שיותר גדול, תעשי דווקא דירוג עדין. גם יישאר לך האורך וגם הנפח, אבל זה חייב להיות ככה. תספורת מדורגת נכונה מייצרת צורה מסביב לפנים, מין בועה כזאת כמו שאתם רואות. היא בעצם זאת שתורמת לנראות ולהרגשה שלך. בגלל זה בבקשה אל תנסי לבד. אם הצורה לא מדויקת זה פשוט לא יעבוד. זה אפילו ייראה קצת מוזר עם מדרגות לא ברורות. וההמלצה שלי באמת, תשקיעי בתספורת אצל ספר לפחות פעם עד פעמיים בשנה. שיער מטולטל הוא מאוד צלחני, את לא צריכה ללכת כל הזמן, וזה גם לא יקב לך בכיס. בגלל שאני יודעת כמה שזה מפחיד ללכת לספר, לכל כך הרבה בנות יש טראומות, אז אני אתן לך כמה נקודות לשים לב כדי שתבחרי ספר שנכון לך. כשאת עושה חקר במדיה, אני רוצה שתשימי לב שדבר ראשון את אוהבת העבודות שיוצאות לו, כמובן, ואת יכולה לדמיין אותם עלייך, שבשבילו קצוות זה קצוות, והוא לא מתנהג כאילו תספורת זה משחק אנימה או מקסחת דשא מסוימת. הצורה חייבת להיות מדויקת. שהוא גוזר על יבש ולא על רטוב, אלא אם כן את הולכת הרבה עם חלק והוא שאל אותך, מצידך את צריכה להגיע עם תמונת השראה מדויקת. בבקשה אל תסתפרי כי זה טרנד, תסתפרי כי את מדמיינת את זה עלייך ואת אוהבת. כשיהיה לך דירוג בשיער, את סוף סוף תוכלי להסתובב עם פזור כמו החברות שלך עם השיער החלק. זה יחסוך לך כל כך הרבה זמן התארגנות. זה כבר לא ירגיש עבודה, כי השיער יסתדר לך. את תקומי מהמיטה ואת תוכלי לצאת ישר מהבית. ואני לא צוחקת איתך, תישארי איתי לכל הטיפים, ודבר כזה יכול לגמרי לקרות.